אז מה, אח שלי טייגרה, מה אתה אומר על הגלגלים החדשים שלנו? ליינו, אני מתערב איתך שאין אופנוע מהיר מזה בעולם. אני חושב שזאת הזדמנות נהדרת להרוויח קצת כסף. יאללה, בוא נמצא לנו איזה פריירים ונתחרה איתם על המסמכים לאופנוע. בא לי להרוויח עוד איזה כמה אופנועים לארסנל שלי. אז מה, יש פה איזה שהם נשמות אמיצות שרוצים להתחרות איתנו? אם כן, זה הזמן. זה אומרות שליחים זוגי. אני מזניקה, והזוג הראשון שמסיים מקבל את האופנועים של הזוג המפסיד. מוכנים? צאו! לא רוצה. נו, מה עכשיו, גאון? מונית. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, איתכם שוב איגל מאיגלס מד טויס. היום אני מביא לכם את הסיקור של ה-Thunder Racers מתוך הסדרה Thunder Cats, מתוך חתולי הרעם גרסת 2011. החלטתי לזכור את שתיהן ביחד כי הם ממש ממש דומים, אז אין פשוט סיבה לעבור על כל אחד מהם בנפרד. להלן האריזה, אנחנו יכולים לראות שכל אריזה בעצם כוללת לנו את Thunder Racer, את האופנוע ואת הנהג שלהם. שבמקרה אחד יש לי את ליינו, במקרה השני יש לי פה את טייגרה. זו אריזה די מתאימה לאספנים, למרות שהדמות עצמה היא לא קלאסית לאספנים. אנחנו יכולים לראות את הלוגו של ה-Thunder Cats, החלון הוא שקוף, ניתן לראות את האופנוע, את הדברים שמתחברים אליו, ואת הדמות בגודל 3.75 אינץ'. אנחנו יכולים לראות שבאופנוע השני משהו אחר מתחבר, זאת אומרת הם נורא דומים, אבל האביזרים שמגיעים איתם הם שונים. האופנועים האלה, כפי שאנחנו יכולים לראות, יכולים להתחבר לת'אנדר טנק שלהם, הטנק שלה, של חתולי הרעם, שעדיין אין לי ואני מאוד מאוד רוצה להשיג. כמו כן, מראים לנו בעצם את הפיצ'ר של כל אחד מהאופנועים האלה. פה אנחנו יכולים לראות שהוא יורה טיל, והאופנוע הזה יש לו תאורה. מאחורה אנחנו יכולים לראות שזה כמעט זהה, חוץ מהתמונה שאנחנו רואים פה את טייגרה ופה את ליינו. אנחנו יכולים לראות את הדמויות האחרות שיש בסדרה. את האופנוע השני בכל אחד מהם, זאת אומרת, פה מפורסם לנו ליינו, פה מפורסם לנו דווקא טייקרה, והת'אנדר טנק, שאם אני אוכל להשיג אותו, ואני מקווה מאוד שכן, יהיה ממש מגניב, כי הם יתחברו ויעבדו אותו ביחד. אנחנו נפתח את האריזה ונמשיך. להלן הדמויות והאופנועים מחוץ לאריזה. אני כבר מציין שזה אותו אופנוע בדיוק יש לשניהם, זאת אומרת, אין שום הבדל בין האופנוע של ליינו לאופנוע של טייגרה, הם זהים לחלוטין, והם בעצם דו צדדיים, זאת אומרת, אם אחד האופנועים נועד להתחבר מצד ימין של ה-Thunder Tank והשני מהצד שמאל, אז זה ממש לא משנה, אפשר להחליף ביניהם, כי גם האביזרים שאנחנו מקבלים עם האופנועים האלה יכולים להתחבר כל אחד מהצדדים. קודם כל, אני די מופתע לטובה מרמת הפירוט, כי זה יחסית דמויות זולות, והן דויות ממש טוב, אין פה יותר מדי קשקושייה, אז זאת אומרת, הן די פשוטות מצד אחד, straight and forward, כמו שאומרים, אבל עדיין הן נראות נפלא. אנחנו יכולים לראות, אם אנחנו נסתכל מכל הכיוונים, זה שני גלגלים, כל גלגל הוא מאוד מאוד רחב, לכן בעצם הדמות יכולה לעמוד ולא ליפול לצדדים ואפילו לנסוע קדימה ואחורה. אנחנו יכולים לראות פה מעין פנים של משהו חתולי, אפשר לראות שניתן לפתוח את הזכוכית, היא נפתחת קדימה, ופה אנחנו רואים מעין כיסא שאפשר לשבת עליו ואפילו ידיעות שהדמויות אמורות לתפוס בו. אנחנו יכולים לראות מאחורה ומהצדדים את האופנוע ממש ממש נחמד, אבל עדיין זה די פשוט, זה צעצוע שפשוט נראה טוב. לדמויות שאנחנו מקבלים עם האופנוע הזה אני אתייחס תכף בנפרד. הצביעה של אופנועים היא די פשוטה מצד אחד, מצד שני גם די מוצלחת. זאת אומרת אין שום בריחות, אין שום דבר. האופנוע עצמו הוא בצבע פרפר חלחל כזה. הוא עשוי מהצבע הזה, יצוק מהצבע הזה. זאת אומרת שהצבע הזה לא יכול להתקלף, הגלגל עצמו הוא חום. מה שאני מאוד אוהב זה בעצם את העיניים האדומות, פה אין שום בריחות, זה נראה ממש ממש יפה. והכחול של הראש של החתול הוא מין כחול זוהר כזה, אנחנו יכולים לראות סוג של נצנצים, זה מאוד מאוד יפה, גם בפלסטיק הזה מאחורה. מבחינת הדמויות שאנחנו מקבלים פה, אני מופתע מאוד לטובה. זאת אומרת, זה לא הדמויות שאפשר לקנות ב-3.75 אינץ' של Thunder Cats בנפרד, כי בעצם הדמויות שאתם קונים בנפרד הן עם הרבה יותר יכולות תנועה, עם הרבה יותר פירוט, אבל עדיין בשביל דמויות שאמורות לשבת בתוך אופנוע, הן ממש מצלחות. מבחינת ליינו, אנחנו יכולים לראות בבירור את הפנים שלו. מה שכן, הוא לא בבגד הקלאסי שלו, זה מין בגד כחול כזה, ואנחנו יכולים לראות פה את החגורה עם הסמל של Thunder Cats, סמל ממש ממש יפה.
וטייגרה גם, עם אותו בגד כמו ליינו, רק שבעצם בצבע שחור, אבל הפירוט עדיין מאוד מאוד יפה. הפסים שאנחנו רואים על הידיים שלו זה יציקה נפרדת, זה לא אותה יציקה כמו שיש לליינו, חלק מהדמות ובתוספת צביעה מעליהם. מבחינת איכות הצביעה של הדמויות, אני חושב שמוצלחת מאוד, זאת אומרת אין פה איזה הצללות או משהו, אבל אם נתמקד בפנים, רואים את הפנים בבירור, את העיניים, את האישונים של העיניים, אנחנו יכולים לראות שעדיין בשני צבעים, בדיוק כמו שזה אמור להיות, גם מאחורה, השיער, זאת אומרת, הדמות צבועה טוב מאוד, כן? כאילו אין לי אף טענה אחת לגבי הצביעה הזאת, אני חושב שהם אפילו עוד יותר התאמצו עם טייגרה, כי בעצם אנחנו רואים את כל הפסים, כל הצביעה הזאת היא פשוט נהדרת, זה מאוד מפתיע שהדמויות הפשוטות האלה, הצבועות ברמה יחסית טובה, כן, אפשר לראות פה מאחור את הברגים, אנחנו יכולים לראות פה גם את המגנט, כן, יש פה מגנט, זה פיצ'ר, אני אראה אחר כך מה עושים איתו, זה גם רלוונטי לאופנועים האלה וגם רלוונטי לטנק, שאני כל הזמן מדבר עליו, אבל עוד לא השגתי אותו ואני מקווה שבקרוב אני כן. שמתי לב להבדל מעניין בצביעה בין שתי הדמויות, אנחנו רואים שלטייגרה בעצם צבועות גם הכפות הרגליים שלו וגם האצבעות ברגליים. מבחינת יכולות תנועה, הדמויות זהות, אז אני אראה את זה רק על ליינו, הראש יכול להסתובב 360 מעלות, הוא לא זז כמובן לצדדים, הידיים יכולות להסתובב 360, בכתף לא מתקפלות, אבל הפרק כף יד גם מסתובב. אין שום תנועה כמובן באגן, עוד פעם הדמויות האלה מיועדות לא בדיוק למשחק, אלא יותר לשבת בתוך אופנוע. הרגליים זזות אחורה וקדימה ומתקפלות בברך, שזה משהו די לא צפוי, לטובה כמובן. עם האופנועים האלה, כל אחד מקבל בעצם אביזר משלו, ליינו בעצם מקבל מין יורך עצים כזה, שמתחבר לאופנוע. האביזרים בנויים בצורה סימטרית, אז ממש לא משנה איך נשים אותם. אם אני לחץ פה על הכפתור מאחורה, החץ הזה יורה למרחק של 30 סנטימטר בערך, זה הכל. טייגרה לעומת זאת קיבל מעין לייזר כזה, גם לחיצה פה מאחורה, מדליקה לנו את המנורה, אפשר לראות את זה, יפה מאוד. איך זה מתחבר לאופנועים? מאוד פשוט. הנה לכם דוגמה, שני יתדות קטנים פה, מחבר את זה פנימה, וזהו. אבל מה, אם אתם שמים לב, אני כבר לא יכול ממש ללחוץ על הכפתור שיש פה, אוקיי? בגלל שהוא חסום על ידי צ'ופצ'יק הזה פה. אהה, ופה בעצם מגיע הגימיק הנוסף שמגיע עם הדמויות האלה. הפיצ'ר הנחמד הזה שמגיע בכל הסדרה של הדמויות האלה, זה נקרא Thunder Links. לא משנה מה השם, הרעיון הוא שמאחורי הדמויות יש לנו כאן מגנט, וכאשר הדמות יושבת בתוך האופנוע או בתוך הטנק, אנחנו בעצם נראה התנהגות שונה. כאן אני שוב מראה לכם, אני לא ממש יכול לגשת לכפתור הזה בגלל הצ'ופצ'יק פה, אותו דבר גם באופנוע השני. אז מה בעצם הפתרון לזה? מאחורה, באופנוע יש מין כפתור כזה שאני אמור ללחוץ אליו, והוא אמור בעצם להזניק לי פה את הטיל. אבל, כפי שאתם רואים זה חסום, ופה הלינקס הזה מגיע לפעולה. אם אני פותח את החלון ומכניס בעצם דמות פנימה, שימו לב פה המגנט הזה עוד פעם, הנה אני מסדר לו את הרגליים, קצת מקפל אותם ומכניס את הדמות פנימה. כאן יש לנו בעצם מקום מיוחד שאפשר לשים בו את הידיים, אני לא אתאמץ עם זה, אבל מה שכן חשוב להקפיד שהמגנט הזה שיש לו על הגב ייכנס בעצם במסילה שהוא מיועד לה. הנה, כמו שעכשיו עשיתי. מה קורה עכשיו? בעצם הכפתור הזה נהיה פעיל, ואם אני נלחץ עליו, הטיל ירה. כן, אותו דבר בעצם יש לנו עם טייגרה, אנחנו יכולים לראות שאני מנסה ללחוץ ולא קורה שום דבר. אני לוקח את טייגרה, משיב אותו פנימה, מקפיד על המגנט שייכנס למסילה שלו, כפי שזה מיועד, ככה, סוגר, ועכשיו שאני לוחץ על הכפתור, אני יכול לראות אור. בפועל מה שקורה, בגלל שהאופנוע דוד זדי אפשר לראות, יש פה מין צ'ופצ'יק כזה שזז קדימה כשאני לוחץ על הכפתור, ולוחץ על הכפתור במקומי על הגאדג'ט עצמו. והם עשו את זה מגניב שרק שבעצם יש מגנט שמושך פה איזה משהו, הכפתור הזה נהיה לחיץ. זה מבחינת האביזרים. זה דמויות מצוינות למשחק, לילדים, הן לא שבירות כל כך, הן ממש כיפיות למשחק, יש פה את הגימיק הזה שיכול לראות לנו חץ, אפשר להוציא, להכניס את הדמויות פנימה. אני גם מציין שהדמויות האלה שאנחנו קיבלנו, של טייגרה ושל ליינו, הן מספיק טובות עצמאית בשביל לשחק איתם או להציג אותם בביטלנו, זאת אומרת, זה לא מושלם מבחינת השריון כמו שיש להם, כמו שאמור להיות, אבל סך הכל הדמויות עצמם נראות טוב מאוד, אני יכול לחשב אותם בתור דמויות בפני עצמן, אני כמובן לא אעשה את זה כי אני חייב שבעצם בכל רכב יהיה לי נהג. מבחינת גדלים, המקום הכי גבוה של האופנוע בעצם מגיע ל-3 אינץ', האורך שלו הוא בעצם 8 אינץ', והוא עומד יפה מאוד עם אופנועים אחרים שמיועדים לגודל 3.75 אינץ'. אנחנו יכולים לראות פה את הבטפוד של
באטמן. אנחנו יכולים לראות את האופנוע של טרון. כל אחד מהאופנועים האלה בעצם נועד להחזיק דמות 3.75 אינץ', ואנחנו יכולים לראות שהם בקנה מידה מצוין. כאן אנחנו יכולים לראות את ה-Thunder Racer בהשוואה ל-Iron Man Mark 6, המדידה שלי שאני משתמש בו כל הזמן. כאן אנחנו יכולים לראות השוואה של ליינו וטייקרה 3.75 אינץ' מול ליינו 6 אינץ' ו-Iron Man Mark 6 6 אינץ'. אנחנו באמת רואים את ההבדלי גודל כמו שזה אמור להיות. והנה כל החבר'ה ליד האופנוע. את שני האופנועים קניתי בטויז אר אס ישראל, כל אחד עלה לי 80 שקלים. בגלל שהוא מגיע עם דמות, המחיר הוא לא רע יחסית. פעם מכרו אותם הרבה יותר יקר בארץ, בגלל שאין הרבה צופים לסדרה החדשה, הדמויות והצעצועים שלה הם הרבה יותר זולות משאר הדברים, אז עדיין אפשר למצוא אותם ב-80 שקלים. אני חושב שזה שווה את המחיר, יכול להיות יותר זול כמובן, בארצות הברית זה הרבה יותר זול, אבל בגלל שמקבלים פה את הדמויות זה הופך את זה לממש שווה. אז לסיכום, אני מאוד אוהב את הדמויות האלה, דמויות כלילות, אופנועים כלילים, נחמדים, יכול להיות צעצוע, יכול להיות לאספנים, אני מאוד ממליץ, הם כיפים, כל הגימיקים שמגיעים איתם, וכמובן, כשאני אשיג את הטנק, זה יראה אחרת לחלוטין. בזה בעצם סיימנו חברים, אני אשמח לראות את ההערות שלכם על הסרטון. אתם מוזמנים לבקש סיכורים על דמויות אחרות שיש לי. אני כבר רואה שבקרוב אני אעשה את הריוויו של T-800 לפי בקשת הצופים שלי, למרות שהוא די פסל, אבל הוא עדיין נראה די נפלא, ואני חושב שכן אפשר יהיה לעשות איתו משהו יפה. אני עדיין ממתין לבקשות שלכם. ספרו למה אתם רוצים מהגלריה שלי, שאתם יכולים לראות למטה בהודעות של הסרטון. אשמח לקבל מכם המלצות לדמויות, אם אתם רואים איזושהי דמות שווה שאין לי, ואתם רואים איפה אפשר לקנות אותה בזול, אתם יכולים להמליץ לי, או מה בעצם כדאי שיהיה לי וחסר לי. אז תכתבו לי בהערות, או תשליחו לי אימייל ל-eaglesmedtoys@gmail.com. תירשמו לערוץ שלי, תרפיצו לחברים שלכם, יש עוד הרבה סיכויים מגניבים בדרך. תודה שהייתם איתי, איתכם כאן יגאל מ-Eagles Mad Toys, וניפגש בסיכור הבא. ביי ביי.